שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה אנחנו נראה איך מוצאים פתרון למערכת משוואות לינארית, ואיך זה קשור למשהו שאנחנו מכירים עוד מימי התיכון. אז בואו נתחיל. יש לנו A, מטריצה מסדר M על N, מערכת משוואות לינארית AX שווה ל-B, פירושו יש לי מערכת שזה A, מטריצת המקדמים M על N, X, וקטור הנעלמים, B, וקטור עמודה של המקדמים החופשיים. זו הכוונה שאומרים לנו מערכת משוואות לינארית. מרגע זה ואילך, תמיד נתאר את זה בצורה הזו, הקצרה והנוחה. ראינו שפתרון למערכת משוואות לינארית זה איזשהו וקטור עמודה V, ב-Fn1, כלומר n על 1, שמקיים AV שווה B. כלומר, אם אנחנו נציב אותו במקום וקטור הנעלמים X, מה נקבל? כצפוי את B, שהמשוואות מתקיימות. זה הפתרון. בואו נכתוב את זה הפעם קצת אחרת. אם אנחנו נסמן ב-S את אוסף כל הפתרונות של המערכת, זוכרים? ראינו, פעם היה לנו פתרון אחד, פעם מצאנו שני פתרונות, לא יודעים בדיוק מה נקבל. לכן, בואו נסמן ב-S את אוסף כל הפתרונות של המערכת משוואות הלינארית. אז, איך בדיוק נראית S? מהי הכתיבה המתמטית של S? בבקשה. זה כל הוקטורי עמודה ב-Fn על 1, כך שכשאני אכפול את A ב-V, אני אקבל את B. כל אלה שנציב במקום X, ייתנו לנו באמת את B. ככה מסמנים את האוסף. אם כך, בהינתן מערכת משוואות AX שווה B, מה המטרה שלנו? למצוא את האוסף S, למצוא בדיוק מי הם כל וקטורי העמודה שנמצאים בקבוצה S. אז בואו נראה כמה דוגמאות שאנחנו מכירים, כמו שאמרנו, עוד מימי התיכון. הנה דוגמה מספר 1. נתונה לנו המערכת X ועוד Y שווה 7, Y שווה 2. שוב, זו מערכת משוואות לינארית, אני לא אזכיר את זה שוב, ברגע זה ואילך אנחנו עוסקים רק במערכות לינאריות. רוצים לפתור? לא בעיה, Y כבר נתון, נציב למעלה, נקבל ש-X שווה 5. אז הפתרון הוא Y שווה 2, X שווה 5. לכן, איך נראה אוסף הפתרונות? זה הקבוצה, לא לשכוח, אוסף זה קבוצה, קבוצה, סוגריים מסולסלים. זה האוסף שמכיל רק וקטור עמודה 1, 5, 2. קיבלנו שבאוסף יש רק וקטור עמודה 1. לכן במקרה הזה אנחנו אומרים, למערכת יש פתרון יחיד. למה? כי יש בפנים רק וקטור 1. בואו נראה עוד דוגמה. כאן יש לי x ועוד y שווה 7, 2x ועוד 2y שווה 14. רגע, מאוד קל לראות שהמשוואה השנייה בעצם לא רלוונטית, נכון? אם x ועוד y שווה 7, אז ברור שפעמיים x ועוד y, שזה 2x ועוד 2y, 2x ועוד 2y יהיה שווה לפעמיים 7, כלומר יהיה שווה ל-14. למעשה, המשוואה השנייה היא חזרה על המשוואה הראשונה בצורה קצת אחרת, ולכן היא מיותרת לנו. אז יש לנו בפועל רק משוואה אחת, x ועוד y שווה 7. מחפשים את כל המספרים x ו-y שסכומם הוא 7. אז אם אנחנו נסמן כל x שנבחר, נוכל לכתוב את y כמינוס x ועוד 7, ומצאנו גם את x, נבחר אותו כרצוננו, וגם את y. לכן, נסמן את x להיות t, מי זה t? מה שאנחנו רוצים. אז הפתרון יהיה נתון איך? האוסף, הנה קבוצה, האוסף של כל האיברים מהצורה t, כי x שווה ל-t, וה-y, זוכרים, היה מינוס x ועוד 7, או 7 מינוס t. לכן, איך נראים כל הפתרונות של המערכת הזו? זה כל וקטורי העמודה מהצורה t, 7 מינוס t. מי זה t? כתוב לנו, t שייך ל-r. מותר להציב במקום t כל מספר שאנחנו רוצים.
במקרה הזה אנחנו אומרים שלמערכת הזאת יש אינסוף פתרונות. למה אינסוף? כי אנחנו יכולים להציב כל T ממשי שנרצה. כמה מספרים ממשיים יש לנו? אינסוף. אז כמה פתרונות קיבלנו? אינסוף. מי מכם שלומד שדות סופיים, כמובן שהמקרה הזה ייראה קצת אחרת, אבל זה אנחנו נדבר בסרטון אחר. בואו נראה דוגמה מספר 3, הפעם יש לנו את המערכת הבאה. x ועוד y שווה 7, 2x ועוד 2y שווה 10. מוזר, זה מוכר לנו מהמשוואה הקודמת, רק שם היה לנו 14. אז עכשיו ברור לנו שהמשוואה הזאת סותרת את המשוואה הראשונה. כי אם x ועוד y שווה 7, אין מצב שפעמיים x ועוד y, שזה 2x ועוד 2y, מה שיש לי באגף שמאל של המשוואה השנייה, פתאום יהיה שווה ל-10. זה חייב להיות שווה ל-14. ולכן, מה שהאינפורמציה, הקשר בין הנעלמים שמופיע במשוואה השנייה, הקשר הזה סותר את הקשר שיש לי במשוואה הראשונה. ולכן, אם אני רוצה את האוסף של הפתרונות במערכת הזאת, אני אקבל שזו קבוצה ריקה. אין x ו-y שסכומם הוא 7 ומכפלתם ב-2 הוא 10. אין זוג כזה. לכן קיבלנו קבוצה ריקה. איך אנחנו נקרא לזה במקרה הזה? אנחנו נאמר שלמערכת אין פתרונות, או אנחנו נאמר יש סתירה במערכת. למערכת הזו אין פתרון או יש סתירה. המשוואה השנייה יוצרת סתירה עם המשוואה הראשונה. מה ראינו? ניסינו כרגע לפתור מערכות משוואות שאנחנו מכירים עוד מהתיכון. שתי משוואות עם שני נעלמים. קיבלנו כל מיני תוצאות אפשריות. מה התוצאות שקיבלנו? קיבלנו. או שיהיה פתרון יחיד, או שיהיה אינסוף פתרונות, או שלא יהיה פתרון בכלל. המצבים האלה כבר קיימים. אי אפשר להתעלם מהם. לא משנה איזה מערכת תיתנו לי, בטוח המקרים האלה יכולים לקרות. איך אני יודעת? כבר קיבלתי. זה כבר יתקבל. יותר משוואות, פחות משוואות, יותר נעלמים, פחות נעלמים. המצבים האלה בהחלט קיימים. אם יש מצבים נוספים, את זה אנחנו נראה בהמשך. למה הדבר דומה? אמרתי לכם שזה מזכיר לנו משהו קצת מהתיכון. אז בעצם כל המשוואות האלה שראינו, שתי משוואות עם שני נעלמים, שכופלים במספרים ומחברים ומשווים למספר אחר, מה זה בעצם? נכון, שתי משוואות עם שני נעלמים, מתאר בעצם את המצב ההדדי בין שני קווים ישרים במישור. בואו נראה את זה. המשוואה הראשונה הייתה, זוכרים? x ועוד y שווה 7, y שווה 2. בואו נצבע את המשוואה הראשונה באדום, את המשוואה השנייה בכחול, ונצייר את זה במישור. הנה ציר x, הנה ציר y, x ועוד y שווה 7, הנה הישר x ועוד y שווה 7. חותך את ציר y ב-7, חותך את ציר x ב-7, וזה הישר. בואו נצייר עכשיו את הישר הכחול, y שווה 2. בבקשה, הנה y שווה 2. אז בעצם, לפתור שתי משוואות עם שני נעלמים, פירושו למצוא את נקודת החיתוך בין שני הישרים. ומהי נקודת החיתוך בין שני הישרים? נכון, הנה הנקודה, והנה שיעורי הנקודה, x הוא 5 ו-y הוא 2. ולכן הפתרון הוא 5, 2. הנקודה היחידה שמשותפת לקו הראשון ולקו השני היא 5, 2. זוכרים? את זה כבר פגשנו בתיכון. בואו נראה את המשוואה השנייה. הישרים נפגשים בנקודה אחת. זה מה שמתאר המשוואה הראשונה. שני קווים ישרים הנפגשים בנקודה אחת. בואו נעבור עכשיו למשוואה השנייה. כבר צבעתי. את הראשונה באדום, השנייה בכחול. אז יש לי x ועוד y שווה 7, 2x ועוד 2y שווה 14. נחזור לציור שלנו, ניפטר מכל מה שלא קשור, x ועוד y שווה 7 מלווה אותנו גם במערכת השנייה, ובואו נוסיף עכשיו את הישר, 2x ועוד 2y שווה ל-14. איך זה ייראה בציור? נכון, זה בדיוק אותו קו, הרי זו בדיוק אותה משוואה, רק כפלנו כל דבר בשתיים, לא שינינו שום דבר. אם כך, הפתרונות שלנו זה כל הנקודות על הישר
x ועוד y שווה 7. כלומר, כל הנקודות שאם ה-x הוא איזשהו t ממשי, ה-y הוא 7 מינוס t. ככה סכום מובטח להיות 7. בעצם מה קיבלנו? איזה מצב בין שני הישרים קיבלנו? נכון, שני הישרים מתלכדים. הנה ישר אחד, הנה הישר השני. רגע, זה בעצם אותו ישר. הישרים מתלכדים. טוב, עכשיו נעבור לדוגמה השלישית. המשוואה הראשונה היא אותה אחת, x ועוד y שווה 7. המשוואה השנייה, 2x ועוד 2y שווה 10. עכשיו, שימו לב מה קרה. x ועוד y שווה 7, 2x ועוד 2y, תתעלמו לרגע מה-10, אתם רואים שמדובר על אותו יחס בין מקדם x למקדם y. זוכרים מה זה אומר? שיש להם את אותו שיפוע, נכון? מה השיפוע של הקו הראשון? מינוס 1. מה השיפוע של הקו השני? מינוס 1. מה אנחנו יודעים על ישרים כאלה? הנה. 2x ועוד 2y שווה 10, זה בעצם x ועוד y שווה 5, זה קו עם אותו שיפוע כמו x ועוד y שווה 7, אבל הוא חותך את ציר y בנקודה y שווה 5, ולכן אנחנו מקבלים ישרים מקבילים. אין אף נקודת חיתוך בין שני הישרים, והישרים מקבילים. שלושת המצבים שקיבלנו, פתרון יחיד, שני ישרים נחתכים. אין סוף פתרונות, שני ישרים מתלכדים. אין פתרון, שני ישרים מקבילים. זה בדיוק מה שאנחנו מכירים עוד מימי התיכון. המצב ההדדי בין שני ישרים במישור. למה במישור? כי שני נעלמים בעצם מתאר את המישור. אנחנו עוד נדבר על זה בהמשך. שתי משוואות, שני קווים ישרים. וזה בדיוק מה שקיבלנו במקרים האלה. נכון, את זה אתה מכיר, כי זה בדיוק מה שראיתם בתיכון. זהו חברים, תודה רבה להפעם. בשיעור הבא נלמד מה אפשר לעשות כדי לפתור מערכות משוואות שהן קצת יותר מסובכות ממה שראינו פה. תודה רבה לכם.